funny. You don't look Palestinian. From the nation to the sea, Palestine will be free. From the nation to the sea. No, from the mountains to the sea. From the mountains to the sea. That's what we want. From the mountains to the sea? Yes. Which mountains? You don't know, eh? You idiot. בסרטון של היום החלטתי לקחת מספר טענות שחוזרות על עצמן שוב ושוב על מנת פשוט לפרק אותם לגורמים ולהוכיח לא על ידי סיסמאות שחוזרות על עצמן אלא על ידי ידע שמרבית הפרו-פלסטינים והמוסלמים בעולם לא יודעים בכלל מה הם אומרים ובנוסף לא יודעים היסטוריה או בכללי פשוט אנשים בורים. אז בואו נתחיל. אחת הטענות שאני שומע הכי הרבה פעמים זאת הטענה שמדינת ישראל היא מדינת אפרטהייד. על מנת שנוכל לשבור את הטענה הזאת, בואו קודם נבין מה זאת המילה אפרטהייד ומאיפה זה מגיע בכלל. אז התרגום של המילה אפרטהייד היא הפרדה, ואותה מילה שומשה בתור מדיניות הפרדה גזענית שהונהגה על ידי המיעוט הלבן בדרום אפריקה כלפי האדם בצבע העור השחור. בין השנים 1948 עד שנת 1994. קודם כל, נדבר על המילה אפרטהייד. במדינת ישראל אין הפרדה בין לאום או דת. האמת היא שעל מגילת העצמאות נכתב, מדינת ישראל תהא פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות. ישקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. תהא מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות, תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות, ותהיה נאמנה לעקרונותיה של מגילת האומות המאוחדות. עכשיו, לאחר שקראנו את מגילת העצמאות, אנחנו רואים שאין שום ביסוס על זה שיש הפרדה בין מישהו אחד למישהו אחר, כמו שאכן הייתה במדיניות האפרטהייד באפריקה. עכשיו בואו נפרק את 5 החוקים שהיו במדינת האפרטהייד. 1. לבעלי צבע עור שחור אסור להתחתן או לקיים יחסי מין עם בעלי עור לבן. נניח וניקח אותנו, האזרחים היהודים, ואת האזרחים הערבים. הנה דוגמה קלאסית. לוסיה האריש, מוסלמית נשואה לצחי הלוי, יהודי כשר. האם זה תקין? בעיניי כן. בעיני הציבור כולו כן, וכמובן שיש כאלה שהם תמיד מיעוט ולהם אולי קשה עם זה. אבל זה לא אומר שמדינת ישראל אוסרת על חתונה בין שתי הדתות השונות. אמנם קשה להתחתן, אבל זה לא אומר שזה בלתי אפשרי. עכשיו, בנוגע ליחסי מין, את זה אתם צריכים לשאול את לוסי וצחי, כי יש להם בן. כמובן שיש עוד אזרחים רבים במדינת ישראל שנשואים לדתות ואמונות שונות, ולומר את האמת, למרביתנו ממש לא אכפת. אם זה לא מפריע לנו, אז לא נדרוש מהצד השני להתייהד, או להפך, על מנת להיות אזרח במדינה. לעומת זאת, מה יקרה אם ניסע לעזה? האם נראה שם יהודים שנשואים לפלסטינים? האם נראה שם יהודים ישראלים שנשואים לפלסטינים ונשארו יהודים ישראלים? זאת שאלה שצריך לשאול את העזתים החמודים, כי התשובה היא די ברורה. 2. כל אדם צריך להירשם במרשם האוכלוסין לפי צבע העור שלו. כאשר נולד תינוק במדינת ישראל, רושמים אותו לפי המגזר שלו. יהודי, נוצרי או מוסלמי. האם זה אומר שהזכויות שלו ייכתבו אחרת? לא. להפך. בתעודת הזהות לדוגמה לא ייכתב הלאום של אותו אדם, אלא רק המדינה. מה שמוכיח שגם היהודים, הנוצרים והמוסלמים כולם ישראלים ללא הבדל של לאום או אמונה. בבתי הספר ילדים יהודים יכולים ללמוד בבתי ספר ערבים, ערבים יכולים ללמוד בבתי ספר יהודים. אנחנו חיים בדו-קיום, לא בהפרדה. 3. אזורי המחיה התחלקו לאזורים שונים ולבעלי צבע עור שחור אסור לגור בערים גדולות. אז ככה, יש בישראל כמה סוגים של ערים, יש קיבוצים ומושבים, יש עיירות, יש ערים גדולות ויש כפרים. נכון, במרבית הכפרים מתגורר ציבור ערבי, אבל זה מבחירה שלהם בלבד. הרי אם הם רוצים הם יכולים בשקט לעבור לגור בכל מקום שבו הם חפצים. הנה רשימה קטנה של ערים שבהם יש ציבור ערבי ויהודי ביחד. ירושלים, מעלות תרשיחא, חיפה, לוד, רמלה, תל אביב, עכו, נוף הגליל, מושב יערה, יפו, אילת, עפולה, נהריה. ואתם יודעים מה, אני אעצור כאן כי כל ישראל מעורבת. בכל ישראל גרים יהודים וערבים יחד. שוב, דו-קיום.
אין הפרדה. החיים זה עובד ככה גם בצד השני? תשאלו את הישראלים שחיים בעזה. טוב, בעצם כל הישראלים שכן נמצאים שם כרגע הם חטופים, כי אין יהודים או ישראלים בעזה. ואתם יודעים מה אפילו יותר מזה? תלכו ברובע המוסלמי בירושלים בזמן התפילות של המוסלמים ותגידו לי איזה סובלנות יש שם. 4. הפרדה במתקנים ציבוריים. נו באמת, מתי ראינו דבר כזה בישראל? בכל מקום ערבי שרוצה להיות, יכול להיות. אם זה בגן שעשועים, אם זה בספסל בפארק, או אם זה בקניון. אני לא מאמין שאני בכלל צריך לדבר על זה. 5. האזרחות נשללה. עוד שטות שלא קורית בכלל במדינת ישראל. לאזרח ערבי ישראלי יש תעודת זהות כחולה. יותר מזה, במדינת ישראל יש שופט מוסלמי בבית המשפט העליון בשם חאלד כבוב. יש רופאים, עורכי דין וחברי כנסת מוסלמים. ישראל היא לא מדינת אפרטהייד, אלא מדינה דמוקרטית לכל דבר. עכשיו שניפצנו את הטענה הזאת של האפרטהייד, בואו נעבור לטענה השנייה. ישראל גנבה את השטח של פלסטין, או הסיסמה Free Palestine. בואו נבדוק מתי בהיסטוריה שלנו בתור בני אדם היה כזאת מדינה שנקראתה פלסטין. נכון, אף פעם. לפלסטינים מעולם לא היה נשיא, מעולם לא היה מלך או ראש ממשלה לפני 1948. יותר מזה, לפני 1948, הציבור שחי באזור הזה, שאומנם נקרא פלסטינה, היה פזורה מעורבת של ערבים, נוצרים ומוסלמים, שנשארו כאן עוד מהכיבוש העות'מאני. וכמובן, היו גם יהודים. הציבור היהודי היה קטן בהרבה יותר מהציבור המוסלמי שחי כאן. ולמרות שברשתות החברתיות מנסים להראות לנו שהמוסלמים היו פוצי מוצי כלפי היהודים שחיו כאן, ההפך זה הנכון. המוסלמים שחיו כאן מעולם לא היו נחמדים לציבור היהודי. הם יצרו פיגועים רצחניים כנגד היישוב היהודי. התעללו ביהודים, ובנוסף הפכו אותנו, את היהודים, לאזרחים סוג ב'. כשהבריטים כבשו את האזור הזה, היה באפשרותם לעשות כמה דברים עם המקום. אך בעזרת הצהרת בלפור ועצרת האום, הוחלט שלאחר סיום המנדט יוקם באזור הזה מדינה. או יותר נכון, שתי מדינות. מדינה יהודית לצד מדינה ערבית. היהודים שבדיוק הגיעו לכאן מהשואה באירופה הקימו מדינה, והערבים לא עשו כלום על מנת להקים מדינה פלסטינית. אלא להפך, הם חשבו שהם ינצחו את היהודים שחיו כאן. והם טעו, כי גם לאחר תקומה מהשואה, היהודים שבאו לכאן באו עם רצון להיות בבית משלהם, לחיות במקום שבו אבות אבותיהם חיו, ולהתחיל חיים חדשים. וכך היה. החלוקה קרתה, מדינת ישראל הוקמה, והערבים שחיו כאן במקום להקים מדינה משלהם, עשו חמוצים ויצאו למלחמה, והפסידו. אין דבר כזה גניבה של שטח, ומעולם לא היה. השטח הזה ניתן לעם היהודי על ידי הבריטים שכבשו אותו לפני. האם הם עשו החלטה נכונה? לפי דעתי, כן. האם הייתה להם אפשרות להחליט כך? לפי דעתי, גם כן. כי הם שלטו כאן. האם זה מוצדק כלפי המוסלמים שחיו כאן? לא. אבל תראו לי מקום אחד בעולם שלא נכבש או הוא עבר ידיים. במיוחד בעולם המערבי. ושלא נדבר על העולם המוסלמי, שכל מהותו בהתחלה היה על כבישת שטחים, עוד מאז שהאסלאם התבסס כדת. אז חלאס עם הצביעות, הפסדתם במלחמה, אנחנו ניצחנו, יאללה, להתקדם הלאה כפרות. בואו נעבור לטענה הבאה. שנאת ישראל היא לא אנטישמיות. זאת אחת הטענות שאני שומע כל כך הרבה. אני שונא את הציונות, לא את היהודים. אני לא אנטישמי. לרוב האנשים שאומרים את זה הם בדרך כלל מוסלמים שמתייפייפים, או פרו-פלסטינים שאין להם שום קשר לאסלאם, או בכללי למזרח התיכון. והם פשוט רוכבים על משהו טרנדי בשביל להשיג עוד לייקים וקמפיינים לעמוד האינסטגרם שלהם. אז הנה האמת, מי שאומר שהוא נגד ישראל הוא אנטישמי, ואני אסביר גם למה. מדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם עם הציבור היהודי הגדול ביותר בעולם. בעוד שבעולם כולו יש מדינות מוסלמיות, מדינת ישראל היא בית בטוח עבור היהודים שחיים בה. ולכן, מי שאומר שהוא שונא את ישראל, שונא את מרבית היהודים שחיים בעולם. 2. להגיד את המשפט From the river to the sea, Palestine will be free, בגדול אומר שמנהר הירדן ועד לים התיכון רוצים לראות מדינה מוסלמית. ומה נעשה עם כל 8 מיליון היהודים שחיים כאן? תשובה ברורה. או שתעופו מכאן, או שתמותו. ובמילה אחרת, אנטישמיות. 3. מצד אחד הפרו-פלסטינים שאין להם שמץ על מה שקורה במזרח התיכון, אומרים שהם לא אנטישמים. אבל הצד השני, המוסלמי הפשוט ממדינות ערב, דווקא כן מראה צדדים אנטישמיים חריפים מאוד. לדוגמה,
פרסום תמונות של היטלר בכל מקום. או לומר שחבל שהיטלר לא סיים את העבודה שלו. וכמובן, הסרטונים האלה שאנחנו רואים בכל מקום. ואם זה לא מספיק, בכל מקום שיש קהילה יהודית כרגע, יש אלימות כנגד אותה קהילה. ולא משנה אם זה בישראל או מחוץ לישראל. אז אם זה לא אנטישמיות, מה כן? 4. כאשר מישהו תוקף מישהו אחר לאותו אדם שהותקף, יש את האפשרות המלאה להגן על עצמו בכל צורה אפשרית. הדבר הזה קורה כל כמה שנים על ידי חמאס דרך עזה. הם תוקפים אותנו, את ישראל, אנחנו מגנים על עצמנו ותוקפים חזרה. ואז העולם נזכר להגיד כמה מסכנים הפלסטינים, בעוד שהם לא מתייחסים כלל למה שקרה כאן לפני. בסופו של דבר, העולם אוהב להגיד ליהודים שחיים בישראל שאסור להם להגן על עצמם. וזה מגיע למקום מאוד מאוד אפל מההיסטוריה, בו ראינו יהודים שלא הגנו על עצמם באירופה והוכחדו. אנחנו לא נכחד ולאף אחד אין את הזכות לפגוע ביהודים. אבל כשלא אומרים שליהודי ציוני אסור להגן על עצמו, בסופו של דבר אומרים, אני אוהב יהודים כשהם שקטים ומסכנים. וזאת אנטישמיות לכל דבר. אתן לכם דוגמה קלאסית. במרץ של שנת 2011 התחילה מלחמת האזרחים בסוריה. אסד, נשיא סוריה, רצח כ500,000 מוסלמים. בנוסף, מעל ל7.6 מיליון מוסלמים נעקרו מהבתים שלהם ונאלצו לחיות ברחובות. אם זה לא מספיק, יותר מ5.5 מיליון אזרחים נהפכו לפליטים. האם אתם ראיתם הפגנות באירופה, בארצות הברית, בלונדון או קנדה, של אזרחים פרו-סורים שרוצים להגן על האזרחים המוסלמים המסכנים שנרצחו, איבדו את בתיהם או נעקרו לגמרי ממקום הולדתם? התשובה היא לא. למה? כי כשמוסלמי רוצח מוסלמי זה בסדר, כולם בשקט, בוא נמשיך לאכול בקלאווה. אבל כשיהודי מגן על עצמו זה אסור, או במילה אחרת, אנטישמיות. בואו נעבור לטענה הבאה. ישראל מבצעת רצח עם. כמה פעמים שמעתי את המילה ג'נוסייד או רצח עם. ישראל עושה ג'נוסייד נגד העם הפלסטיני. קודם כל, הטענה הזאת שקרית מאוד. בשנת 1948 ועד היום, הציבור הערבי שחי בשטחים לא רק שלא התכווץ, אלא התרבה מאוד. פי 20 האמת. בשנת 1948, כאשר ישראל הוקמה, כמות הערבים שעזבו לשטחים הייתה כ-700,000. היום, בעזה בלבד חיים 2 מיליון תושבים, ובגדה המערבית ומזרח ירושלים חיים עוד 2.8 מיליון תושבים. שזה אומר שהמספרים האלה מגרדים את ה-4.7 מיליון אזרחים ערבים שחיים בעזה, בגדה ובמזרח ירושלים. אם זה נחשב לרצח עם על ידי פרו-פלסטינים ומוסלמים טיפשים, אז כנראה שאין להם מושג מה זה מתמטיקה. לעומת זאת, לפני מלחמת העולם השנייה, מספר היהודים בעולם היה 16.6 מיליון יהודים. לאחר השואה והקמת מדינת ישראל, היו 11.5 מיליון יהודים. זה מוסלמים טיפשים ופרו-פלסטינים נחשב לרצח עם או ג'נוסייד. טענה חמישית. ישראל כובשת את העם הפלסטיני. הכיבוש הנוראי גורם לפלסטינים להתקומם ולעשות מעשה רצח כלפי היהודים שחיים בישראל. ולכן זה נחשב לאקט לגיטימי לכל דבר. ההתנגדות לכיבוש היא תקינה. בואו נפרק את זה. משנת 1967, מלחמת ששת הימים, כאשר ישראל כבשה את סיני, הגדה המערבית ועזה, ועד היום, לפלסטינים ניתנו מלא אפשרויות להגיע להסכמי שלום ולהקים ממשל משלהם. הבעיה היא שהם מעולם לא עשו את זה. למה? כי הם לא רוצים. מבחינתם אין עם מי לדבר, ולכן אי אפשר לעשות איתם שלום. הם רוצים את הכל. From the river to the sea, Palestine will be free. הכיבוש הנוראי של ישראל מונע מהשלום להתקיים. אוקיי, נכון, ישראל מספקת מים וחשמל לעזה. למה? בגלל מה שאמרתי ממש לפני רגע. הפלסטינים לא רוצים עצמאות על ידי היהודים שחיים כאן. הם רוצים את כל המקום הזה. אגב, בכל הזדמנות שהייתה להם הם השתמשו בכל מה שניתן להם על מנת להתחמש ולהילחם בישראל. לדוגמה, בשנת 1998 הוקם בעזה שדה תעופה, על מנת לתת להם עצמאות כדי שהם לא יצטרכו לעבור דרך הכובש הנוראי. בשדה התעופה הזה גם הוקמה חברת תעופה, Palestinian Airlines. אבל תנחשו מה קרה בשנת 2000, כשנתיים לאחר מכן. נכון? התחילה האינתיפאדה השנייה, שקראה להשמדת ישראל. תראו מופתעים בבקשה. זה מה שגרם לישראל להפציץ את שדה התעופה ולהרוס אותו לגמרי בשנת 2001. לא משנה מה היה להם בעזה, התזמורת נשארה עם אותו השיר. רצח ליהודים והשמדת ישראל. אגב, ישראל מספקת גם מים לירדן בכמויות ענקיות. האם אנחנו גם כובשים אותם?
לא נראה לי. ואם אנחנו כובשים את הפלסטינים כי הם נמצאים איתנו בגבול, מה עם מעבר רפיח שנמצא בגבול עם מצרים? האם המצרים גם כובשים את הפלסטינים, או שזה רק היהודים הציוניים הנוראים? אנחנו ישראל לא רוצים להיות בעזה, לא רוצים להיות בגדה, למרות שהמקומות האלה יפים מאוד, אבל אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים לחיות בשלום, בשקט, ולהתעצבן בליג אוף לג'נדס. לא בא לנו להיות כל שנתיים במלחמה עם עזה, אבל המצב הזה קורה כל הזמן. חמאס מתקיף, ישראל מגיבה, ואז ישראל איכשהו היא האויב הגדול, והפלסטינים הם המסכנים, וזה רק בגלל הכיבוש. טענה שישית שיותר נכון בונוס. הפלסטינים הם הפלישתים שחיו כאן בארץ. אוקיי, זו טענה סופר מצחיקה שפשוט לא נכונה. ולמה? כי טוב, עניתי על זה כבר בטענה השנייה, שהערבים שחיו כאן הם פזורה של מצרים, ירדן והאימפריה העות'מאנית. אבל נגיד ובסדר, הם רוצים להאמין לזה? סבבה. הנה הטענה נגד. קודם כל, לפי ההיסטוריה, הפלישתים נכחדו ממזמן. אתם מוזמנים לבדוק את זה בעצמכם. כל ספר היסטוריה או עמוד היסטורי מהימן יגיד לכם את אותו הדבר. שנית כל, סבבה. אנחנו היהודים גם היינו כאן לפני. אז מה? בתכלס הפסדתם במלחמה. ההפסד היה שלכם לאחר שהתקפתם מכל זווית אפשרית בשנת 1948. אין ולא קיימת מדינה שלא נכבשה או הפסידה בקרב, והשטח שלה הוא עבר למי ששלט. אני אתן לכם דוגמה. אמריקה כבשה את טקסס ממקסיקו, ואת מרבית ארצות הברית כבשו מהאינדיאנים שחיו שם. אז מה, עכשיו האינדיאנים צריכים להקים ארגונים פרו-אינדיאנים נגד אמריקה? או שאולי המקסיקנים צריכים לבקש חזרה את האדמה הגנובה שלהם מארצות הברית ולירות עליהם טילים? אתם מבינים? זה בסיסי. הפסדתם במלחמה? תפסיקו לבכות. Deal with it. כאילו, דחילה, אלס. שמי שרוצה להישאר אנטישמי ושונא ישראל פשוט יישאר ושום דבר לא ישנה את דעתו. הטענה היא שמה שקרה ב7 באוקטובר זה שקר והמצאה כדי שלישראל תהיה לגיטימציה להיכנס לעזה. השואה נחשבה לאחד הפשעים הכי גדולים בהיסטוריה, לא רק בגלל הרצח עם שקרה שם, אלא גם בגלל שהנאצים דאגו לתעד את כל הזוועות שהם עשו. האם זה מספיק כדי להוכיח שבאמת קרתה השואה? זה, וכמובן עדויות של שורדים מהשואה? לכל עין נורמלית כן. אבל האם זה אומר שיש אנשים שמכחישים את השואה למרות העדויות, הסרטונים, התמונות וכל מה שקרה? ברור שיש. לדוגמה, מחמוד עבאס, נשיא הרשות הפלסטינית, כתב את כל התזה שלו, הספר שלו, על זה שהשואה היא המצאה של היהודים. כל זה כדי פשוט להגיד שמחבלי חמאס, דאעש, תיעדו את כל מה שהם עשו ב7 באוקטובר. הם תיעדו את הכל ממצלמות גו פרו שהיו על הגוף שלהם. ושלא נדבר על כמויות הנרצחים, ההשמדה ההמונית שהיו בקיבוצים, ומספר החטופים הגדול שנלקחו לתוך עזה. בקיצור, מי שרוצה להעלים עין כי הוא פרו-פלסטיני שמגן על הפלסטינים, יעשה הכל על מנת להעלים עין. מאות נשים נאנסו ונרצחו בצורה אלימה ביותר. אבל האם שמעתם ארגוני נשים שגינו את הפשעים האלה? או האם שמעתם משהו מהאום שגינה את האונס הנוראי והעדויות נגד ישראליות יהודיות? לא. למה? טוב, כי זה טרנדי לשנוא את ישראל ולהיות אנטישמי כנראה. אני לא יודע לכמה אנשים באמת הסרטון הזה יגיע, ואני מקווה שזה יגיע לאוזניים טובות, ואולי קצת ייתן מידע למי שצריך. אם יש לכם עוד טענות להוסיף עם תשובות, אני אשמח לקרוא אותם בתגובות למטה. בנוסף, כמובן תרגישו חופשי להשתמש בטענות שחלקתי איתכם. זה לא שאני המצאתי אותם או משהו כזה, זה פשוט היגיון בריא וידע בסיסי בהיסטוריה שלנו כעם, או בכללי בהיסטוריה. בכל מקרה, במידה ואהבתם את הסרטון, תלחצו על הלייק, תירשמו לערוץ, ועד לפעם הבאה, אני הייתי בלקבירד, אתם הייתם אתם, יאללה ביי.